כמה מילים על הקונספט של פרויקט. כאשר אנחנו בוויז'ואל סטודיו מדברים על פרויקט, זה נשמע שאנחנו הולכים לבנות משהו שהוא מאוד מאוד גדול עם אולי הרבה מתכנתים. והמון המון קבצים. זה יכול להיות נכון, אבל מבחינת ויז'ואל סטודיו וגם מבחינת סביבות פיתוח אחרות, קודם כל כשאנחנו רוצים לפתח משהו אנחנו צריכים לבנות את הקונספט של פרויקט. אפילו שיש בו רק קובץ אחד ויחיד ושאני מדפיס רק בקובץ הזה שורה אחת שמדפיסה לי הלו על המסך. זה עדיין עכשיו פרו או פרויקט מבחינת סביבת הפיתוח. כל הרשימה הזאת שמופיעה פה זה פשוט טמפלייטים. לפרויקטים שמכילים סדרה ספציפית של קבצים שסביר להניח שאנחנו נצטרך עבור הפרויקטים האלה. לדוגמה, אם אנחנו רוצים לבנות אתר אינטרנט, בואו נבחר קודם כל פה את C-Sharp, ובואו נבחר כאן, יש לנו פה Web, בואו נבחר Web אולי, והנה אנחנו רואים ASP.NET Core Web App. אפ זה אפליקציה, זה בעצם מקביל לאתר אינטרנט. אם אנחנו פותחים את זה ואומרים לו Next, הוא נותן לנו פה עוד כל מיני הגדרות של שם הפרויקט לדוגמה, בואו נגיד שאנחנו בונים Animal, Website. ואני אומר לו Next, משאיר את הדפולט, Next, ו-Visual Studio פותחת לנו איזשהו פרויקט כמובן, בואו נסתכל על Solution Explorer, ושימו לב, יש פה לא מעט... קבצים מוכנים ששייכים לאותה מערכת של אתר אינטרנט, יש לנו פה את הקבצי צו וקבצי ג'אווה סקריפט וספריות נוספות, ממש תבנית שכנראה אני אצטרך בשביל לבנות מערכת שהיא אתר אינטרנט. אפשר לסגור פה את ה-Welcome page, אם אנחנו כרגע נריץ את זה בעזרת Ctrl F5, נפתח לנו האתר אינטרנט, אנחנו יכולים לראות שזה פשוט דמו של איזשהו אתר שהיה בקבצים האלה. בואו נבצע סגירה ונחפש פרויקט אחר, נלך לכאן ונפתח משהו אחר לגמרי, בואו ננסה לפתוח, נוריד רגע את ה-Web, בואו ניקח את Windows Forms Application, זה בעצם תוכנה חלונאית, בואו נניח שאנחנו בונים איזשהו משחק, ומה שאנחנו רואים שנפתח לנו זה בעצם פרויקט שמכיל קבצים שמאפשרים לייצר תוכנה חלונאית. אם אנחנו עכשיו מריצים את זה על ידי קונטרול F5, נפתח לנו פורם שאנחנו יכולים להקטין אותו, אנחנו יכולים להגדיל אותו, שהוא יתפוס לנו את כל המסך. כמובן שיש פה טכניקה לפיתוח, שאפשר לשים פה כל מיני רכיבים ויזואליים על הטופס, אבל זה לא אתר אינטרנט, זאת תוכנה חלונאית. הקבצים שמשתתפים בפרויקט הזה שייכים לפרויקט מסוג... Windows forms application שמאפשרים לנו לבנות תוכנה כזאת שהיא כמו חלונות. בואו נבצע רגע Close, נחזור בחזרה ונבין מה זה הקונספט של solution שמאגד בתוכו מספר פרויקטים. בואו נניח שאנחנו באמת רוצים לייצר איזושהי אפליקציה, בואו נניח ניקח פרויקט Windows forms כמו מקודם, נבצע next. ובוא נניח שאנחנו רוצים לבנות פרויקט חלונאי שהוא המשחק, בוא נגיד המשחק x גול, נקרא באנגלית טיק טאק טו. יכול להיות שאנחנו רוצים לבנות את המשחק עצמו, היא התוכנה החלונאית שאנחנו רוצים לבנות. אנחנו גם רוצים אתר אינטרנט בשביל שנפרסם את המשחק, איזשהו אתר אינטרנט שלנו. שהמשחק יהיה מפורסם בו, שיוכלו נניח להוריד אותו מאתר. ובנוסף אנחנו רוצים עוד איזה שהוא פרויקט נפרד בשביל החישובים הלוגיים של המשחק. איקס עיגול דורש כל מיני חישובים לוגיים, ואנחנו רוצים להפריד את זה למערכת נפרדת, אולי. אז במצב כזה, מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים שיהיה לנו מספר פרויקטים שונים תחת אותה מערכת. לכן מה שאנחנו עושים, אנחנו מורידים את פלייס סולושן אנד פרויקט אינד סיין דיירקטורי, לא מסמנים את זה. ואז יש לנו קובץ שהוא נחשב סולושן, שמאגד בתוכו את כל הפרויקטים. זה פה קונטיינר כזה לפרויקטים שונים. אנחנו תמיד נקרא לקובץ הזה, סולושן ניים, בשם של... כלל המערכת, לדוגמה טיק טקטו גי הפרויקט שאנחנו פותחים כרגע זה פרויקט Windows Forms Application והוא רק ממשק המשתמש. לדוגמה GUI או UI, כן? UI user interface, גוי זה graphical user interface, אז אנחנו יכולים לקרוא לזה טיק טקטו גוי בתור השם של הפרויקט ו... טיק טק טו, גיים. זה בעצם כלל המערכת. בואו נבצע נקסט. אז מה שנפתח לנו עכשיו, זה בעצם ממשק המשתמש של הפרויקט. כאן המשתמש הולך לראות את המסך של ה-X עיגול ומתקשר בעצם עם המחשב. עכשיו אנחנו רוצים גם לבנות את אותו אתר אינטרנט. אנחנו רואים שיש פה היררכיה מסוימת. יש פה את הסולושן שאחראי על כלל הפרויקטים ששייכים. ויש לנו פה את הפרויקט הנוכחי שכרגע פתחנו. אם יש לי פרויקט שלא קשור למערכת הזאת, אז אני לא אצרף אותו לאותו סולושן. אני לא מצרף הכל לסולושן, את כל הפרויקטים שאני מתעסק איתם ever. אנחנו פותחים מערכת שיש לה ייעוד מסוים, נניח להיות בשחק X עיגול. כל הפרויקטים שאני רוצה לפתח שקשורים למערכת הזאת יהיו תחת הסולושן. אם אני ארצה מחר לבנות פרויקט של חנות חיות, הוא לא יהיה חלק מהסולושן הזה כמובן. הוא יהיה סולושינג נפרד, פרויקט נפרד, לא קשור בכלל לזה. אז אנחנו רואים את הסולושן מתחתיו הפרויקט. אם אני רוצה להוסיף אייטם לפרויקט, כמובן, מכה שימני על הפרויקט. Add, New Item, Class, מה שבא לי. אם אני רוצה להוסיף פרויקט חדש, אז אני הולך לרמת ה-solution. Add, ואז אני רואה שהמערכת אומרת לי, טוב, פה התפקיד שלך זה להוסיף פרויקטים או פרויקט חדש, או אולי אתה רוצה לצרף פרויקט קיים. אז אנחנו רוצים לבצע Add, New Project, ועכשיו לבחור את הפרויקט הבא בתור. בואו נניח שאנחנו רוצים פרויקט מסוג Web, כי אנחנו רוצים לבנות גם אתר אינטרנט שיפרסם את המשחק שלנו. אז זה יהיה ASP.NET Core Web App. זה היה אתר אינטרנט. בואו נבצע Next. זה נקרא לו טיק טק טו ובסייט, קריאייט, והמערכת יצרה את האתר. ושימו לב שיש לנו כבר שני פרויקטים באותו סולושן. בואו נניח שאנחנו רוצים להוסיף עוד רכיב או ספרייה שתכיל רק את החישובים הלוגיים. של המשחק. נניח שאנחנו רוצים להפריד את זה, כי יש לי פה המון קוד שקשור לחישובים לוגיים, אז אני מייצר עוד פרויקט, והפעם מה שאנחנו לוקחים זה יהיה פרויקט מסוג ClassLibrary. Class Library זה סוג של פרויקט מעניין שאומר, תשמעו, אני לא אומר לכם בדיוק מה אתם רוצים לפתח, אני נותן לכם לפתח הכל, אבל אני לא אתר אינטרנט או דסטופ אפליקיישן או ווינפורם או לא משנה מה. יש לי רק קוד שמסוגל לבצע מה שבא לכם וכל פרויקט יכול להשתמש בי. אז אנחנו יכולים לקרוא לו לדוגמה, תיק טק טו, לוג'יק. זה הפעולות הלוגיות שיש באותו משחק שאנחנו בונים, בואו נבצע קריאייט, והנה יש לנו סך הכל קלאס עבור חישובים לוגיים בלבד. אגב, הקלאס ליבררי זה בקיצור נקרא DLL, dynamic link library. אז אולי אנחנו רוצים עוד איזשהו DLL, אבל שיכיל עזרים. שאנחנו יכולים להשתמש איתם בעוד הרבה פרויקטים אחרים. הנה פה יש לי את ה-Recent Projects, אז אנחנו יכולים כבר לבחור Class Library, Next, ולהגיד שזה בעצם General Utilities, עזרים כלליים שאני יכול להשתמש איתם במגוון פרויקטים, לא רק בפרויקט הזה. בואו נניח שאני רוצה איזושהי פונקציה שבודקת לי האם מחרוזת היא באמת מספר, כן או לא. האם היא באמת מספר? אז כמובן שיש קוד שמאפשר לי לעשות את הדבר הזה, אבל אולי אני רוצה לבנות פונקציה ולהשתמש איתה מעכשיו בכל הפרויקטים שבהם אני עובד. אז אפשר לעשות איזה General Utilities כזה כללי, שזה רק DLL, אפשר להשתמש איתו בכל פרויקט, בין אם זה Web, בין אם זה Winform, והוא מכיל לי כל מיני עזרים, Utilities זה עזרים. כלליים שאני כנראה אצטרך בהרבה פרויקטים. אז אני מוסיף אותו, Next, Create, ובפרויקט הבא שאני אבנה של איזשהו חנות eh, למוצרי קוסמטיקה, אני גם יוכל לקחת את הדיל הזה בלי לכתוב אותו, פשוט רק לצרף אותו. אז תראו, יש לנו כבר הרבה פרויקטים תחת אותו Solution, מעניין. מה קורה אם אני רוצה להשתמש בפרויקט מסוים? מתוך פרויקט אחר. זה שפרויקטים נמצאים תחת אותו סולושן עדיין לא אומר שאפשר להשתמש בהם. אז בואו נלך לדוגמה לג'נרל יוטיליטיז הזה, ונבנה פה איזושהי קלאס, בואו נניח נקרא לה נומריק הלטר. נבנה פה את אותה פונקציה שאומרת האם באמת משהו מחרוזת. זה מספר כן או לא, אז נניח שאנחנו רוצים שזה יהיה גם סטטיק, יש לנו פה פאבליק, סטטיק, בוליאן, is, נו, סליחה בוא ניקח, is int. האם איזושהי מחרוזת היא אינטג'ר כן או לא, אז יש פה איזשהו קטע קוד שאנחנו צריכים לבנות כי אין איזה פקודה כזאת שאומרת לנו את הדבר הזה, לפחות אני לא מכיר, אז בואו נלך ונבנה אקספשן. בעצם אנחנו לא צריכים אפילו את ה-object exception, אנחנו יכולים בצורה כזאת. אם משהו קרה אז אנחנו מחזירים false. אם uh, אנחנו פה, יש לנו int נקודה.